תראו, זה קרה אתמול, וזה היה הטבח הגדול ביותר בהיסטוריה של ארצות הברית. אזרח אמריקאי מוסלמי רצח 50 אנשים במועדון של הקהילה הגאה באורלנדו, פלורידה. מאוחר יותר התברר שהיה לאיש הזה קשר עם ארגון דאש. כרגע חוקרים עד כמה מעורב הארגון בפעולה הזאת. אני מבקש לומר שלום לחבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד. שלום מנחם, שלום לצוות ושלום למאזינינו. יפה, איש שירות הביטחון הכללי לשעבר, חבר ועדת חוץ וביטחון של הכנסת. אתה רואה את האירוע המחריד הזה כפשע שנאה נגד הקהילה הגאה, או כפיגוע טרור בינלאומי, או שאולי ההגדרות האלה כאן מאבדות חשיבות? הקהילה הגאה הייתה קורבן לפשע הזה, אבל היא לא המטרה. המטרה זה העולם המערבי, החופשי וסמליו. הפעם הייתה זו הקהילה הלהט"בית, ושרלי אבדו, רצו לפגוע בחופש הביטוי ופגעו בעיתונאים. באיבר קשר, המטרה הייתה חופש הדת ופגעו ביהודים. המטרה היא אותה מטרה של גורמים אסלאמים רדיקליים שאנחנו רואים אותם ברחבי העולם, בפריז, בבריסל, בניו יורק, באורלנדו ובתל אביב ובאותניאל, שאינם מוכנים להשלים עם כך שיהיו אנשים שאינם חיים את החיים כפי שהם חושבים שצריך לחיות אותם בדיוק. כן, אבל בכל אופן מדובר שם בעשרות הרוגים במועדון שהיו בו רק אנשי הקהילה הגאה. נכון. כלומר, נכון, השאלה גדולה, כלומר, אם יש חשש שאולי דווקא מדובר באנשי הקהילה הגאה, וראינו את זה גם לא פעם באותם אירועי שנאה כאן בישראל, יהיה ניסיון לפגוע בהם יותר מאשר לדוגמה לבצע פיגוע אם אתה אומר שיש איזה חוט מקשר נגיד בסרון המרקט בתל אביב. אז החוט המקשר הוא שהאיום מגיע מאותו גורם. תמיד אלה גורמי אסלאם רדיקלי שמונעים הן מאידיאולוגיה דתית קיצונית והן מאידיאולוגיה לאומנית קיצונית, ולפעמים שילוב של השניים. והמטרה, העולם המערבי וסמליו. כן, העולם המערבי הוא עולם חופשי, הקהילה הלהט"בית היא אחד מהסמלים של החופש הזה, חופש הדת הוא אחד מהסמלים של החופש הזה, ולכן הפיגוע בהיפר קשר. חופש הביטוי הוא אחד הסמלים של החופש הזה, ולכן הפיגוע בשרלי אבדו. ואם תלך הלאה והלאה, אתה תראה שהעולם הזה, החופשי, המערבי, מצוי תחת מתקפה של גורמים אלימים, שאנחנו צריכים לדעת להתמודד איתם, וקודם כל לקרוא להם בשמם. קודם כל, לפני שנדע איך להיאבק במלחמה הזו, בקרב הזה, אנחנו צריכים להגיד מי הוא האויב. לצערנו יש הרבה מאוד מקרים של התקפות אלימות נגד להט"בים, גם אם לא בהיקפים כאלו. יש איזשהו פרופיל של אנשים שמועדים יותר לבצע תקיפות מהסוג הזה? אני חוזר ואומר, אני חושב כאילו יש איזה פספוס. הפיגוע אתמול, יש פיגועים נגד להט"בים, בוודאי יש פשעי שנאה, אבל זה לא מקרי שבחודש הרמדאן רוצח בשם עומר, שנשבע אמונים לדאש, רוצח שם. זה לא פשע השנאה הלהט"בי המוכר והידוע שראינו כמותו בעבר. זה פשע שבעיניי הוא חלק משרשרת פיגועים של העולם המוסלמי הרדיקלי בעולם המערבי ובשמאליו. אתה הבאת את דעתך לא פעם בדבר מתן הקלות לנשיאת נשק? אולי הקלות שבה זה קורה בארצות הברית מביאה ליותר אירועים כאלה? לשאול את זה אחרי שאך לפני שבוע ידענו פיגוע עם שני כלי נשק אוטומטיים שבו איבדנו ארבעה אזרחים שלנו. כמובן שהמפגעים שם לא חיכו לרישיון ולא ביקשו להציג רישיון. מי שרוצה לבצע פשע נורא כזה ויודע שיאבד את חייו באותו פשע, או לכל הפחות יאסר לשארית חייו, זה לא מעניין אם הוא משיג את הנשק ברישיון או לא. אפשר להשיג, זה קרה גם בבטקלן בפריז, זה קרה גם בשדה התעופה בבריסל. להשיג את הנשק זו לא הבעיה. הבעיה היא שהאזרחים, אנחנו שולחים את אזרחינו להתגונן עם מוטות סלפי ועם גיטרות ועם מקלות קניות. ובפיגוע האחרון בסרון ראינו אזרח אמיץ שניסה להיאבק, אבל היה לו אימה, אז הוא זרק שולחן. אז אומנם עיכב את המחבל לכמה שניות, אבל זה לא סיכל את הפיגוע. מה שכן ראינו, בתשעה מתוך הפיגועים האחרונים, רק באזור ירושלים, ראינו שהפיגועים סוכלו בידי אזרחים שנשאו נשק. אני רוצה לראות יותר מזה. כלומר, אתה אומר שאתה למעשה קורא שיותר ויותר אזרחים
יחזיקו נשק, יהיה להם רישיון לנשק, נשק, ואולי כן, אנחנו זה... נמנע בזה או נצמצם את הפגיעה, כן, את הפגיעה באזרחים. כן, אבל צריך להדגיש, אני מדבר על מדיניות מדודה, מידתית, בהחלט לא הפקרות, לא מצב שאתה נכנס לוולמרט ויוצא משם עם אקדח, זה לא המצב הרצוי בעיניי, אני מדגיש, אבל אדם שאין לו עבר פלילי ואו עבר רפואי רלוונטי, ומשרת או שירת במילואים, כלומר יש לו גם את הידע ואת הרקע ואת המיומנות להשתמש בנשק, בהחלט צריך לאפשר לו, בוודאי במדינה מוכת טרור כמו שלנו, לשאת נשק להגן עצמי. כחבר ועדת חוץ וביטחון של הכנסת, אני רוצה לשאול אותך, אתה יותר רגוע היום אל מול האפשרויות להתמודד עם הטרור, עם בואו לקריה של שר הביטחון ליברמן? אני רוצה להגיד שני דברים. א', אני לא שותף לתרחישי הבלהות שמנסים לסרטט לנו סביב כניסתו של ליברמן, לא הייתי שותף להם מתחילת הדרך. אני מזכיר שאלה שסרטטו אותם, סרטטו את תרחישי הבלהות הללו גם ערב כניסתו למשרד החוץ, והתחזיות לא התממשו, זה אחד. שתיים, אני בכל זאת מודאג דווקא עתה, מכיוון שאנחנו בחודש הרמדאן. כן. הסיכוי בעיניי שאנחנו נראה עוד ניסיונות פיגוע ואו פיגועים בחודש הזה, גבוהים יותר מהסיכויים שלא נראה כאלה. לכן אני קורא לאזרחים לגלות ערנות, מי שמחזיק אקדח ברישיון בהחלט, אני חושב שחשוב שיישא אותו, וכך נוכל לשמור על כמה שיותר חיי אדם. לקראת סיום, אני בכל אופן רוצה לחזור לאירוע אתמול והפגיעה בקהילה הגאה שם בארצות הברית, רק בשבוע שעבר הוצמדה לך הבטחה לקראת מצד הגאוון מלזיה בסוף שבוע שעבר בתל אביב. באופן אישי, אתה הרגשת מאוים על רקע נטייה המינית שלך? אני לא הרגשתי מאוים, אבל לא היה לי סיי בעניין הזה. היחידה להבטחת אישים של הכנסת צלצלה על הערב קודם. אמרה לי שהגיעו למשטרה ידיעות על אפשרות של כוונה לפגוע בי, ולכן הם ילוו אותי. כמדי שנה הלכתי, אני לעולם לא נכנעתי, ולעולם לא הכנה לאף טרור, לא משנה מאיכן הוא מגיע. חבר הכנסת אמיר אוחנה, איש שירות הביטחון הכללי לשעבר, חבר ועדת חוץ וביטחון של הכנסת, איש הליכוד, אני מאוד מודה לך על הדברים האלה, תודה רבה. תודה רבה מנחם, והמשך יום טוב. תודה רבה.